עכשיו אני מתחיל לגלגל את זה בסגנון הסושיות. אני לוקח ואוסף את המילוי. אני אמנם מעדק, אבל אני לא קוטש ומוחץ את העלים. שימו לב שהעלים האלה, אנחנו רוצים אותם חיים. שוב, אתבל אותו במעט פלפל גרוס. מלח אטלנטי שהוא פתיתים דמויי שלג. יש לי השהיה, והשהיה הזו מאוד חשובה לי, אוקיי? כעת אנחנו יכולים להגיע לאזור הצליעה. יש לי מחבת מאוד מאוד חמה פה. אני שם פס קטן, אנחנו רואים שזה ממש ממש חם. חייב לתת לבשר סריבה מטורפת כדי לקבל טעם טוב, אבל עדיין להשאיר אותו נע. זוכרים, האתגר שלנו זה להשאיר את העלים רעננים בתוך התנאים הקשים האלה. זה עשב לימון. הוא חד וקשיח ואפשר אותו להשתמש כשיפוד. זה הבשר שירד מהאש והוא מוכן להגשה. זה ממש חם. אוקיי, המיקסלים שלנו בנוי מטרד, עלי בקצ'וי, מנגולד ובצל ירוק, מיקס של עלים. אני שם מעט שום קצוץ, הוא לא קטוש, אתם יכולים לראות שהוא עבה. ואני יכול לטגן עלים, שימו לב, זה רק בגלל שזה מאוד מאוד חם. זהו, אני יכול, מספיק לי הטיגון, הם מתחילים להתכמת, ספלש אחד של יין. נגיעה של סויה ארומטית, טיפה. ומעט חלב קורקוס. זהו זה. אנחנו נעשה ציחות של המנה, מעט רוטב של קוקוס, פרגית החמה מהגריל, ישר מהגריל, נשים כאן. רולנד טריקוט או רול סינטה. זה רולנד טריקוט יחסית רזה. יש לנו עוד מעט מהבוטנים שאנחנו נשים על כל אחד מהחבר'ה האלה, מעט מהבוטנים. גם העוף חייב לקבל את זה, בתגבור. יש לנו בוטנים קצוצים, גם חלק מהמנה. ו... אי אפשר בלי הכוסברה הנצחית, מי שלא אוהב ילמד לאהוב. זה טעם נרחש.